אני רוצה להודות לג'רד קושנר ולשייח מוחמד בן זייד על התרומה החשובה הזאת של היום. יהיו עוד הרבה בשורות. מה שלומך? תודה רבה לכל היהודים והישראלים באיחוד האמירויות, ואני מקווה לראות אותך בקרוב. אני מאוד מחכה לראות אותך גם באיחוד האמירויות, אבל אני רוצה גם לראות אותך פה. ישראלים ומטוסים של כל המדינות יוכלו לטוס ישירות מישראל לאבו דאבי, לדובאי בחזרה. בשורה ענקית לכם, אזרחי ישראל. אלה פירות השלום של שלום אמת.